מה שקורה עכשיו זה אירוע תקדימי, סולידריות בין עובדים, גם עובדים סוציאליים, גם פסיכולוגים, גם רנטגנאים, גם סטודנטים. כולנו צריכים להגיד מסר ברור. אנחנו תחת מטריה אחת, התנאים שלנו הם ביזיוניים. לא יכול להיות שיש הורדה במס חברות במיליארדי שקלים, שמוכרים את הגז לטייקונים, שמעלים את שכר חברי הכנסת ב-1,400 שקלים, ולנו נותנים רק פירורים. להסתגר הסכם שכר מביש עם תוספת מבישה לפסיכולוגים. רנטגנאי שמרוויח 26 שקלים, כמה יעלה לו השכר? ל-28? 29? זה כלום. ההסתדרות שמה לנו מקלות בגלגלים לעובדים. היא לא נותנת לנו להפגין את הכוח שלנו. אנחנו דורשים מההסתדרות להתעורר ולחזור לתפקידה המקורי, לשרת את טובת העובדים, בייחוד את העובדים החלשים. אנחנו דורשים שקיפות ושיתוף בתהליכי קבלת החלטות. אנחנו דורשים סולידריות אותנטית וחזקה, בדיוק כמו שקורה פה היום. אנחנו חושבות שהשלב הבא עכשיו אחרי ההפגנה זה כינוס אספת חירום של עובדות מכל המקצועות השונים יחד לחשוב ולתכנן את הצעדים הבאים שלנו במשותף.